אנחנו ברוך השם הגענו לעיר שדרות ולבית כנסת של העדה שלנו, של בני מנשה ברוך השם, ורואים פה הרבה צדיקים שאוכלים פיצה ולומדים תורה. צדיק לומדים תורה, ועוד מעט אנחנו נעשה חידון. בחידון יש 3 תשובות, שאלה, 3 תשובות, מקיפים את התשובה הנכונה, ומי שיעשה יפה יקבל. פה יש לנו מלא פרסים, ואנחנו רוצים לעשות את זה כל שבוע. אז כל אלה שקבלו את הפרסים, אחרי זה תראו לחברים שלכם, אלה שלא באו יראו מה הם הפסידו. שבוע הבא יבואו 30 ילדים בעזרת השם, מלא פרסים. אני אספר סיפור קטן, שפעם היה זוג שהתחתנו, וברוך השם אחרי שהם התחתנו, אחרי כמה חודשים, ברוך השם היה תינוק בבטן, ולאט לאט הבטן נהיה גדול, והלכו לבית חולים ויצאה תינוקת. איך קראו לתינוקת? קראו לה חנה. למי פה קוראים חנה? יש פה חנה? לא. למה קוראים חנה? כי חנה הייתה אימא של שמואל הנביא. שמואל הנביא היה צדיק גדול. איך הוא נהיה כזה צדיק? הייתה לו אימא צדיקה? חנה. חנה זה שם קדוש. מי שזוכר בחנוכה, הייתה גם חנה צדיקה, והיה לו 7 בנים צדיקים שהיו לומדים תורה ומתפללים ולא משתחווים לפסל. חנה זה שם קדוש, שם טוב. טוב, באמת חנה לקחו אותה הביתה, שמו אותה בעריסה, קנו לה צעצועים ובגדים יפים. יום אחד מסתכלים על חנה, רואים חנה כל הזמן מסתכלת ישר, לא מזיזה את העיניים שלה לצדדים. אז לא ידעו, זה טוב, זה לא טוב. הלכו לקופת חולים, רופא עיניים עשה בדיקה, אמר להם תשמעו, אוי ואבוי, חנה לא יכולה לראות. איך היא נקראת? מי שלא יכול לראות, איך הוא נקרא? עיוורת. קשה. אבל אמרו זה משמיים, ככה שרצה. אז קצת בחו, ואחרי זה אמרו נגדל אותה, שתהיה צדיקה. באמת גידלו אותה, היא הייתה צדיקה גדולה. עכשיו חנה בת 20, מה היא צריכה? בגיל 20 להתחתן. מחפשים חתן טוב צדיק, הוא בא, רואה שהיא לא רואה, הוא אומר אני לא רוצה. עוד פעם מצאו חתן טוב צדיק, רואה שהיא לא רואה, לא רוצה. בא הדוד, אמר אני אביא לה חתן טוב צדיק. הלך באמת לישיבה, הביא חתן טוב צדיק, ראה אותה, נפגשו, ועוד פעם נפגשו והתחתנו. וברוך השם נולדו להם ילדים, ילד וילדה. היא הייתה בת 20, אחרי 10 שנים יש להם 6 ילדים. 3 בנות ו3 בנים. איזה יופי. והיא לא רואה. יום אחד התקשר הרופא אליי, ואמר לחנה, הגיע עכשיו ניתוח חדש מארצות הברית. עכשיו ימצאו את החלק הזה, כשיהיה להם את החלק הזה, ישימו לה בעין, והיא תתחיל לראות. תקראו הרבה תהילים. כל היום קראו תהילים, חנה, בעלה, הילדים, הדודים, כולם קוראים תהילים. עובר חודש, הרופא לא מתקשר. עוד חודש, רופא לא מתקשר. 3 חודשים, רופא לא מתקשר. אחרי 4 חודשים, הרופא מתקשר. בואי מהר, יש לנו את החלק, מה שחסר לך, נכניס לך, ואת תתחילי לראות. איזה שמחה. מיד היא ובעלה נסעו לבית חולים, ומגיעים לבית חולים, וצריכים למלא טפסים. איזה אומר? הוא צריך לבוא לפה, תשאר לפה. ובאים להיכנס לניתוח, פתאום בעלה, מה הוא אומר לך לה? הוא אומר לה, תראי, עכשיו את תיכנסי לניתוח, ואת תתחילי לראות. אני רוצה לגלות לך סוד. איזה סוד הוא מגלה לה? שהוא, בעלה, הוא גם לא רואה. ועכשיו היא תתחיל לראות, והוא לא יראה. אז הוא אומר לה, אל תעזבי אותי, כי אני בעלך, נכון? אומרת לו, לא, פתאום. אם היא תתחיל לראות והוא לא יראה, יישארו ביחד, בעל ואישה. הלכה לניתוח, חזרה מהניתוח, היא מתחילה לראות. פעם ראשונה רואה את בעלה, את אבא שלה, את אמא שלה, את הילדים שלה. שמחה גדולה. הולכים הביתה, ולמחרת בעלה רוצה ללכת להתפלל.
הוא אומר לה, חנה, את יכולה לבוא איתי לבית כנסת? אומרת לו, כן. הוא רוצה ללכת לרופא שיניים, היא רואה, והוא לא רואה. את יכולה לבוא איתי לרופא שיניים? כן. אבל עוד פעם ועוד פעם שהיא צריכה לעזור לה, פתאום יום אחד היא אומרת לו, אני לא יכולה, תלך עם אח שלך, אני לא יכולה, תלך עם אמא שלך, פתאום מתחילה להגיד לו לא. אז הוא הרגיש לא נעים. אז הוא כתב לה מכתב. מה הוא כותב לה במכתב? שמאז שהיא התחילה לראות, פתאום היא קצת לא יכולה, ולא רוצה לבוא איתו, ולא יכולה, כאילו הוא מרגיש שהיא רוצה לעזוב אותו. ואז הוא כתב לה במכתב, אם את רוצה לעזוב אותי, חבל. אבל אם את עוזבת אותי, תדעי לך, אני מבקש דבר אחד, שתשמרי טוב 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 על העיניים שלך. למה? כי העיניים שלך זה העיניים שלי. מה זה אומר? שכשהרופא אמר שיש ניתוח וחסר חלק, אז חיכו שיהיה חלק. לא מצאו. חודש לא מצאו. חודשיים לא מצאו. 3 חודשים הוא אהב אותה. הלך לבית חולים, אמר, קחו מהעיניים שלו את החלק שחסר לה ותשימו לה. אז למה היא רואה? בזכות מי היא רואה? בזכותו. אז היא צריכה לעזור לו או לא צריכה לעזור לו? צריכה לעזור לו, כי זה העיניים שלו. והיא, יש לה את העיניים שלו, והיא לא רוצה לעזור לו. זה יפה ככה? ממש לא יפה. כי זה העיניים שלו. הוא נתן לה את העיניים. עכשיו, את העיניים שלנו, מי נתן לנו? מאיפה יש לנו עיניים? השם. את האוזניים שלנו, מי נתן לנו? את האף. כמה אצבעות יש לנו? כמה? תחשוב עוד קצת. עוד קצת. כמה אצבעות יש לנו? 20, צדיק. יש למטה גם אצבעות, נכון? יפה. מי נתן לנו 20 אצבעות? יש פה לב וריאות וכליות. מי נתן? השם. אז כמה השם אוהב אותנו ונתן לנו, אז מה הוא אומר לנו? שאתה אוכל פיצה, תיטול ידיים, תברך. אתם יודעים שאבא ואמא נכנסים הביתה, כולם צריכים לעמוד? נכון? כיבוד אב ואם. אבא ואמא נכנסים הביתה, כולם צריכים לעמוד. אם יש יהודי בן 70 ואבא שלו בן 90, כשאבא שלו נכנס הביתה הוא צריך לעמוד? כן, כן, כיבוד אב ואם. אין גיל. כל זמן שיש לך אבא ואמא, צריכים לכבד אותם ולהקשיב להם. יופי, עכשיו סיימנו את הוידאו, עכשיו עושים ברכת המזון, ואחרי ברכת המזון עושים את החידון, מחלקים לכל אחד עט. מה איתו בטלפון אליעזר? הוא מגיע? זה 16 פה? 16, נכון? תחלק